באמת מעורר השראה, פשוט מעורר השראה. הנושא הזה שהוא לקח צילומים, בעצם ביצע צילומים של התפתחות אברי האדם, התפתחות הציור הראשון אגב שראיתם, אני אחזיר אותו שתבינו על מה אני מדבר, הציור הראשון, אני לא סתם פתחתי אותו, זה התפתחות האצבעות בשבוע התשיעי להיריון, האצבעות של עובר, אבל ככה נראות גם התפרצויות על כוכבים. זאת אומרת, אני עקבתי אחרי צילומים, גם צילומים של האבל וצילומים של גופים שמימיים, זה נראה אותו דבר. אבל זה מתוך צילומים של לנארד נילסון. הצילום הזה, של התפתחות האצבעות. בעובר בשבוע של ההיריון. אז אחרי שציירתי את הסדרה הזאת, זה הרחם, צילום של הרחם, וקראתי את זה פראו גרובר, כי בחרתי בספר, בציור הזה, לעטיפה של ספר, אני קראתי לו The Rooster's Ashes Manifest, פראו גרובר קמפ, שמדבר, זה בעצם אלגוריה על היטלר והשואה. אבל אני לא חושב שיש לנו הרבה זמן להתעסק עם זה. שאלו אותי הרבה אנשים, אגב, באמת, זה מחמם את הלב, זאת אומרת, כמה מכם ניגשו אליי ואמרו שזה עושה להם משהו, לא כל כך ידעו מה, והרבה שאלו אותי על זה. אני לא חותם בשם, זאת אומרת, אין תד בר בציורים שלי. יש לזה הרבה הסברים. אחד ההסברים הוא ששאל אותי איזה עיתונאי, הייתי בקטמנדו בנפאל, ושאל אותי איזה עיתונאי, למה אני לא חותם בשם תד בר? למה אין ציורים, הקנבסים שיש עליהם את השם שלי, תד בר? אז אמרתי שתד בר מפריע לי בעבודה. זאת אומרת, כשאני מגיע לסטודיו, אני מעדיף שתד בר יצא החוצה. ופיתחתי סימבול, סימבול משלי, של אולי אם יהיה לנו קצת זמן בסוף, אנחנו נדבר על זה. הסטודיו שלי, שזה בעצם מרכז היצירה, אני כמעט לא מציג בארץ, זאת אומרת, זו אחת התערוכות הגדולות שיש לי בארץ כאן, כי יש כאן 26 ציורים, גם כאן, גם בבניין של פיזיקה. אבל לרוב אני לא מציג בארץ, יש לי גלריה שמייצגת אותי בניו יורק, דשה גלרי וגלריה בדלאס, לומינאוט. אבל המרכז של היצירה זה כאן. הסטודיו שלי הוא כאן. זאת אומרת, את הציורים החדשים אני יוצר כאן. הכאן זה בצומת סגולה בפתח תקווה. אגב, יש ברושורים שלי בחוץ, זאת אומרת, וכבר אמרתי לאנשים שניגשו